בדיוק השבוע חמותי התקשרה לי, אשתי אמרה, אל תשאלי איזה סיפור שאני שמעתי. שישה אוהבת רק ארבע חיות בחיים. מין כאן הכתפיים, יגואר בחניה, דוב במיטה, וחמור שמשלם. אמרת לאמא, גם אני שמעתי, אבל לא אומרים דוב, אומרים נמר. נו, מה זה משנה, העיקר שמחמר. תן לי יד הינו ארגון התומך בנשים מוכות וילדיהן בישראל.